קורא לו. אחי, אני ארוג אותך. אתה לא קורא לו עד שאושר מוריד לי את הדבר הזה מהראש. הבנת אותי? טוב, הוא בא. תתנהג רגיל. בקיצור, אז מה נימן, את אומרת לו? מה? חומד, אין לך מספיק כסף לשלם לי בחיים כדי שאני אשאיר ביום השנה של ג'ף באקלי. עד יפן. היי, תומר, מה העניינים? טוב, יפה לך אני על כסף. תודה, חשבתי איך את הלוק חדש לביונסה. אתה מכיר את אסי? בטח, מי לא מכיר. יפה לך המניקור. תודה, מתי, גם אתה יפה. כאילו, אתה הסתפרת, זה מחמיא לך. כן, לאחרונה. תגידי, גפן. אם כבר הזכרת את ביונסה, לא שאני מבין את התום הזה, אבל השמועה שאת רווקה עכשיו. אז מה את אומרת על זוג כרטיסים לגולדן רינג, כניסת אומנים, אני ואת לשגר אותם קצת, מה את אומרת?